אז אני חוזר בי, ויעקב האתאיסטי, אני מאמין לכם שלא אתם מחקתם לי את התגובות. כמה פעמים שאני מגיב לו, והתגובות שלי פשוט נמחקות בערוץ שלי, שלא הפעלתי שום סינון. בואו נראה אם התגובה הזאת תמחק. אני לא מאמין, זה פשוט לא יאומן. התגובה הזאת, למרות שהגבתי לה, היא חוזרת פה כתגובה שלא הגבתי עליה, למרות שכבר הגבתי עליה. משהו דפוק להם ביוטיוב, אני אומר לכם, אני לא הפעלתי שום סינון בערוץ. והנה, הגבתי לו, והוא מחזיר אותה כאילו לא הגבתי לו. בואו תסתכלו, הגדרות, קהילה, מסננים אוטומטיים, אין לי מנהלי תגובות, אין לי מנהלים, אלה אושרו, אז לא אמור להיות איתם בעיה. משתמשים מוסתרים אין לי. כל הערוצים יכולים להפנות לתוכן שלי. אין מילים חסומות, אין חסימת קישורים. הפעלת תגובות, אין ניהול תגובות. ואין השעיית הודעות. אז אני לא מבין למה יוטיוב עושים את הבעיות האלה. הם מוחקים לי תגובות. אני מנהל הערוץ, הם מוחקים לי את התגובה. משהו דפוק להם במערכת. זה פשוט לא יאומן. אז אני חוזר בי, ויעקב האתאיסטי, אני מאמין לכם שלא אתם מחקתם לי את התגובות.